אני וגיל שווה תאמנו ביגוד. שלום לכם. כן, אני אומר שלום לכם, אנשים צוחקים. אנחנו נותנים לטרור להשפיע על הפוליטיקה שלה. יותר מדי פעמים ביותר מדי צורות. אנחנו יודעים שזו מטרתו, ובכל זאת אנחנו נותנים לו. יש רק דרך אחת שבה צריך להגיב לטרור, בכוח. והרבה כוח, לא בשינוי מדיניות, לא בצעדים פוליטיים. אם נותנים לטרור לשנות לנו את המדיניות, הוא ניצח. אם נותנים לטרור להשפיע על ההחלטות הפוליטיות שלנו, הוא ניצח. זה מה שהטרור רוצה. להשפיע על הפוליטיקה באמצעים אלימים, אז אסור להרשות לו. איפה הטרור קורה, מה הזירה העיקרית שלו? התשובה היא לא מגדלי התאומים, לא המנהרות של החמאס. הזירה העיקרית של הטרור הם מסכים. הטלוויזיה שלכם, הסמארטפון שלכם. זה המקום שבו הוא פועל, זו המטרה שלו. טרור עוסק בשינוי התודעה, אם נותנים לו לשנות את התודעה, הוא ניצח. בגל הטרור של פברואר-מרץ 1996, נרצחו 59 בני אדם. זה היה מספר נורא, בלתי נסבל. היו שם לא מעט ילדים, בעיקר בפיגוע האחרון בערב פורים. כל הרוג הוא עולם ומלואו, גם למשפחתו, גם לנו, אבל האפקט העיקרי של גל הטרור הזה לא היו הרוגים. האפקט העיקרי היה שגל הטרור הזה קבע את תוצאת הבחירות במאי אותה שנה. זה היה מאבק פוליטי בין הטרור לבין הממסד. קלאסי. שמעון פרס, בעקבות גל הטרור הזה יוזם את פסגת שרם, קלינטון מגיע לארץ, ראש אמן גויס להסביר לציבור שמדובר בגל טרור מתוכנן שאיראן עומדת מאחוריו, כי הרי יש דברים שלא משתנים. שום דבר לא עזר. המסכים נצבעו בדם. זה מה שהציבור זכר. התמונות ניצחו. נתניהו נבחר, תהליך השלום נעצר, המדינה הפלסטינית מעולם לא הוקמה. במובנים רבים הטרוריסטים משני הצדדים שיתפו פעולה כדי לעצור את תהליך השלום. יגאל עמיר, טרוריסט, רצח את רבין. אנשי החמאס והג'יהאד האסלאמי ביצעו פיגועים המוניים. הטרור לא שינה את הגבולות, הוא אף פעם לא עושה את זה. הטרור לא שינה את מאזן הכוחות, הוא לא יכול לעשות את זה. הוא שינה את התודעה. הוא שינה את הפוליטיקה. דרכה הוא שינה את המציאות. הטרור הוא מעשה פוליטי. זה השדה שבו הוא פועל. הכלים של הטרור צבאיים, נשק, חומרי נפץ, מודיעין. אבל הפעולה שלו היא פעולה פוליטית-תקשורתית. מטען הצד האמיתי שהוא מצמיד לחברה הישראלית, היא החרדה. אם הוא מפעיל את מרעום הפחד, הוא ניצח. אם הוא משנה את המדיניות שלנו, הוא ניצח. אם אנחנו נותנים לו לקבוע את המהלך הפוליטי, זה מה שהוא רצה. הדרך לטפל בטרור היא צבאית. בטרור מטפלים בכוח. רצוי בכוח לא פרופורציונלי. מבצע חומת מגן היה טיפול נכון בטרור. נכנסים, מבצעים, גובים מחיר יקר. ההרס ברוב הדחיה במלחמת לבנון השנייה, 2006, היה טיפול נכון בטרור. עם כל הביקורת על המלחמה, חלקה מוצדקת, החיזבאללה איבד 10% מחייליו. זו הפעלת כוח לא פרופורציונלית. היא הביאה ל-13 שנות שקט בצפון. החיזבאללה מורתע. אנחנו צריכים להיאבק בטרור על פי חוקי המלחמה, לא לפי הסטנדרטים של אמנסטי או שוברים שתיקה. טרוריסטים הם בני מוות. במלחמות יש גם נזק משני, חפים מפשע נהרגים, זה שובר לב. צריך לעשות כל מאמץ כדי שזה לא יקרה, אבל זה לא יכול לעצור אותנו. החמאס, החיזבאללה, הג'יהאד האסלאמי, צריכים לדעת שפעם בכמה זמן אנחנו עלולים לצאת עליהם בכל הכוח. הם לא צריכים לדעת מתי ואיך זה יקרה, אבל הם צריכים לדעת שזה יקרה. מה שאסור
ולתת לטרור לשנות לנו את המדיניות. אחרי הרצח הנורא של רינה שנרב באוגוסט האחרון, השר בצלאל סמוטריץ', חבר קבינט, עלה לשידור ואמר שצריך לפרק בתגובה את הרשות הפלסטינית. זה בדיוק מה שהטרור מנסה להשיג. הוא הציע לתת להם את מה שהם רצו להשיג. אם הטרור מכתיב לנו את המדיניות, הוא מנצח. סמוטריץ' גם לא אמר את האמת. הוא לא באמת רוצה לפרק את הרשות הפלסטינית בגלל הרצח. הוא רצה לפרק את הרשות הפלסטינית הרבה קודם. מבחינתו זה עוד צעד למטרה הגדולה, סיפוח השטחים. אני חושב שהוא טועה. אני חושב שאסור לנו לנסות לספח 2.9 מיליון פלסטינים בגדה, זה יהיה תחילת הסוף של המדינה היהודית. אבל העמדה שלו היא חלק מהמרחב הלגיטימי של הפוליטיקה הישראלית. לנצל פעולת טרור נגד אזרחים ישראלים, כדי לקדם את עמדתו הפוליטית, זה פחות לגיטימי. העובדה שהוא אומר את זה, למרות שהוא יודע שזה בדיוק מה שהמחבלים רוצים, עוד פחות לגיטימי. לא רק סמוטריץ', גם החמאס רוצה לפרק את הרשות הפלסטינית. הוא רוצה שיקרה בגדה מה שקורה בעזה. הוא לא יכול לעשות את זה בעצמו, אז המטרה שלו היא לדחוף את ישראל לעשות את זה בשבילו. הפיגועים הם הדרך. החמאס למד אותנו במשך שנים, הוא יודע מה מפעיל אותנו. הוא יודע מה פיגועים כאלה עושים לתודעה הישראלית. זה בדיוק הטרור כאקט פוליטי. הטרור כאמצעי היצור של הרצון הפוליטי. עם זה אסור לשתף פעולה. אחרי פיגועים, חוגי הימין הדתי בישראל נוהגים לטבוע בנייה בהתנחלויות. הם קוראים לזה תגובה ציונית הולמת. זו לא תגובה ציונית הולמת. הציונות לא נגררת אחרי הטרור. הציונות היא תנועה לאומית גאה שקובעת לעצמה סדר יום. אנחנו יכולים וצריכים לנהל את הדיון על ההתנחלויות. אני בעד בנייה בגושי היישובים, אני נגד בנייה בהתנחלויות מבודדות. גם הדיון הזה הוא חלק מהמרחב הפוליטי הלגיטימי. צריך לנהל אותו. בעיניי זה בלתי נסלח שעברנו עכשיו שתי מערכות בחירות, שבהן השאלה הפלסטינית בכלל לא עלתה על השולחן. מצד שני, מדינה גאה, חופשית וחזקה כמו ישראל, לא תנהל את הדיון הזה בגלל ששני מחבלים הטמינו מטען, או ביצעו פיגוע דריסה בטרמפיאדה. זה בדיוק מה שהם רוצים, זה הפרס הגדול שלהם לקבוע לנו את המדיניות. אחת התגובות הפבלוביות בעקבות אירועי טרור היא התביעה להגביל את סמכותו של בית המשפט העליון. הטענה היא שבית המשפט העליון לא מאפשר צעדי ענישה כמו הריסת בתים, כמו גירוש משפחות מחבלים. ולפיכך, התגובה הנכונה לטרור היא לשנות את המבנה החוקתי של מדינת ישראל. זו טענה אבסורדית. אני בעד הריסת בתים, אני תמכתי בזה כחבר קבינט, אני תמכתי בזה בכנסת. אני חתום על הצעת חוק שתאפשר גירוש משפחות מחבלים המעורבות בטרור. בעיניי אלה צעדים שקשורים להפעלת הכוח, אני בעד הפעלת כוח. מה שאני לא בעדו הוא שטרוריסטים יקבעו איך נראית הדמוקרטיה הישראלית. גם פה אגב, עצם התביעה היא סוג של הונאה. מי שתובע את הגבלת סמכותו של בית המשפט העליון, הם אנשים שתובעים את זה בכל ימות השנה מסיבות אחרות לגמרי. חלקם בגלל אידיאולוגיה משפטית, חלקם בגלל העניינים הפליליים של ביבי. הטרור הוא רק התירוץ. וזה תירוץ רע. מפני ששני מחבלים עם מטען צינור לא יכולים להעביר את פסקת ההתגברות. לא יכולים להחליט בשבילנו איך תיראה הפרדת הרשויות. אולי הדוגמה המובהקת ביותר בשנים האחרונות, ליכולתו של הטרור לייצר סדר יום, הייתה פרשת אלאור אזריה. אני מזכיר, מטרת הטרור היא לבלבל, לזרוע מבוכה, לפצל את האויב, לייצר אצל היריב משבר זהות. כל זה, כל הרשימה, קרה בעקבות הפיגוע בעמדת צה"ל בתל רומיידה.
אני בעד שהוראות הפתיחה באש יהיו חדות וברורות כשחיילי צה"ל מותקפים בידי מחבלים שיירו כדי להרוג. אבל שיהיו הוראות פתיחה באש. כי זה בדיוק ההבדל בין חיילים לבין טרוריסטים. החוקים. זה בדיוק ההבדל בין מדינה דמוקרטית לבין ארגוני טרור. החוקים. כשהטרור גורם לנו לפקפק בחוקים, הוא רושם ניצחון. כשאנחנו מפסיקים להקשיב לחוקים שאנחנו בעצמנו כתבנו, אנחנו מפסידים את המלחמה. הטרור מנסה לגרור אותנו לתרבות אנטי-דמוקרטית של דם ומוות. זו אחת ממטרותיו המוצהרות. זה המקום שבו הטרור הפיזי מתחבר לטרור הרעיוני. המקום שבו ארגוני הטרור מתחברים לארגוני ה-BDS, למכונת התעמולה האנטי-ישראלית. הטרור לא רוצה שישראל תהיה מדינה חזקה, דמוקרטית, הוא לא רוצה שנהיה הידידה הטובה בעולם של ארצות הברית, עם תלג של אירופה המערבית ורשת מסועפת של בריתות. הטרור משתמש באמצעים לא לגיטימיים כדי לגרום לנו להשתמש באמצעים לא לגיטימיים. למחבלים לא אכפת להיות לא לגיטימיים. לנו כן אכפת. הלגיטימיות הבינלאומית היא אחד ממקורות הכוח הגדולים שלנו. הלכידות החברתית היא מקור כוח. שניהם נובעים מכוח היותנו מדינת חוק, מכך שיש לנו עקרונות. אף אחד לא צריך עקרונות כשהכל בסדר, כשנוח. עקרונות הם אף שאתה מפעיל כשזה לא נוח, כשזה כואב, כשאדם רותח. לשם כך נוצרו החוקים. כשפוליטיקאים תוקפים את הרמטכ"ל, הטרור ניצח. כשראש הממשלה מצלצל לאביו של חייל שעבר על החוקים כדי להביע תמיכה, אז הטרור שינה אותנו, הוא שינה את מי שאנחנו. זו מטרתו מאז ומעולם. כשסגן שר הביטחון יוזם הצעת חוק שנועדה לתת חסינות לחיילי צה"ל, על כל פעולה שהם יעשו בזמן אירוע טרור, הוא אומר בעצם שהטרור כותב לנו את החוקים. הוא מכניס את הטרור בדיוק למקום שבו הטרור רוצה להיות, למרחב הפוליטי. הוא הופך את הטרור לשחקן פוליטי על המגרש הישראלי. בנימין נתניהו הצעיר כתב בזמנו, הטרור אינו רק התקפה פיזית אלימה, אלא גם ובעיקר התקפה פוליטית ומוסרית. הטרור הוא התקפה יזומה ושיטתית על אזרחים פוליטיים לשם השגתם של יעדים פוליטיים. שנים אחר כך, בנימין נתניהו שונה מאוד, חתם על כתב כניעה לטרור, עסקת שליט. זו הייתה כניעה מחפירה לא רק בגלל שחרורם של 1,027 מחבלים, כולל 280 מחבלים שנשפטו על רצח יהודים. זו הייתה כניעה מפני שהוא אמר בעצם שהטרור שינה את החברה הישראלית, החליש אותה מבפנים כמו שהוא תמיד רצה. היעד הפוליטי העיקרי של הטרור האסלאמי הוא לפורר את החברה הישראלית, לקחת ממנה את הצידוק המוסרי, להשפיע על הבחירות שהיא עושה. את זה אסור לתת להם. התגובה על הטרור לא יכולה להיות בקלפי, לא יכולה להיות במסדרונות המסע ומתן, לא יכולה להיות בבניית התנחלויות, לא יכולה להיות בשינוי החוקים. לעשות מהלך פוליטי כתגובה לטרור זה לתת לו לנצח. לא לעשות מהלך פוליטי כתגובה לטרור זה לתת לו לנצח. אם האינטרס הלאומי שלנו הוא להיפרד מהפלסטינים ואנחנו לא עושים את זה בגלל החשש מטרור, זה מה שהטרור רוצה. הוא רוצה לפגוע באינטרס הלאומי הישראלי. התגובה לטרור לא יכולה להיות בשום מקום חוץ משדה הקרב. זה מאבק סיזיפי, אין לו סוף, אין בו רווח פוליטי, אבל כל דבר אחר הוא ניצחון לטרור, ואנחנו לא ניתן לטרור לנצח. תודה רבה לכם.